שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר על דרך, בואו נגיד כמעט קסומה, לסדר עשרות שנים של תמונות. והחלק הכי טוב זה עם כלי שכנראה כבר נמצא אצל כל אחד ואחת מאיתנו בטלפון. אז בואו נתחיל מהתחושה הזאת שכולנו מכירים, ההצפה הזאת מכל הבלגן הדיגיטלי, כל הרמות התמונות האלה, שמחכות שמישהו מתישהו יעשה בהם קצת סדר. וזה כל כך מתסכל לנסות למצוא את התמונה הספציפית ההיא, ומה קורה? פשוט גוללים וגוללים, בלי סוף, עד שלפעמים, כן, פשוט מבטרים. הבעיה הזאת מוכרת כמעט לכל אחד, ואפשר לקרוא לה קופסת הנעליים הדיגיטלית. זה המקום הזה שבו כל הזיכרונות הכי יקרים שלנו פשוט הולכים לאיבוד. אבל היום אנחנו נראה איך פותרים את זה. התחושות האלה כל כך מוכרות, אלפי תמונות מפוזרות, זמן יקר שמתבזבז על חיפושים, ובסוף אותה תחושה שאין שום סיכוי למצוא את מה שחיפשנו. אז מה הפתרון? טוב, בואו נכיר את העוזר האישי החדש שלנו לארגון תמונות, וזה לא איזה כלי טכנולוגי מסובך, ממש לא, זה משהו פשוט להפליא. במילים פשוטות מדובר בתוכנה שיודעת להסתכל על התמונות, להבין מה יש בהן, ובעצם לעשות את כל עבודת המיון המייגעת הזאת בשבילנו. וזה אולי המסר הכי חשוב כאן. לא צריך לצאת ולקנות שום דבר חדש. סביר להניח שהטכנולוגיה הזו כבר נמצאת ממש בכף היד. הטכנולוגיה הזו חיה ונושמת בתוך האפליקציות שרבים מאיתנו כבר משתמשים בהם כל יום. כן, דברים כמו גוגל תמונות או אפליקציית התמונות הרגילה של אפל. אז איך בדיוק הקסם הזה קורה? בואו נצלול ל6 דרכים מדהימות שבהן העוזר החכם הזה הופך את כל הכאוס הזה לסדר מופתי. מדובר ב6 יכולות על של ממש, כאלה שפשוט משנות לגמרי את כללי המשחק. רק תקשיבו לרשימה המדהימה הזאת. זיהוי פנים אוטומטי, סידור לפי זמן ומקום, חיפוש לפי מה שמופיע בתמונה, נגיד כלב או יום הולדת. הוא מנקה כפילויות, משפר תמונות ישנות ואפילו יוצר אלבומים חכמים לבד. זה לא יאמן. אבל מכל היכולות המדהימות האלה, יש אחת שהיא פשוט קסם טהור. זו היכולת שבאמת גורמת להגיד, וואו. תחשבו רגע על התרחיש הזה. פעם, כדי למצוא תמונה מהחופשה האחרונה בים, היינו צריכים לגלול ולגלול ולגלול. היום, כל מה שצריך לעשות זה להקליד מילה אחת. פשוט ככה. וזה ממחיש בצורה מבריקה את הכוח שיש פה. ברגע אחד, כל התמונות הרלוונטיות פשוט מופיעות מול העיניים, בלי שום מאמץ. כל הכאוס הזה פתאום הופך לנגיש ומסודר. ברור, עם טכנולוגיה חדשה תמיד עולות גם שאלות וחששות, אז בואו נתייחס רגע לדברים החשובים באמת כדי לבנות אמון וביטחון. טוב, השאלה הראשונה והכי נפוצה היא לגבי מורכבות. האם צריך להיות איזה גאון טכנולוגי כדי להשתמש בזה? והתשובה היא פשוטה ומרגיעה, ממש לא. הכלים האלה נועדו להיות סופר אינטואיטיביים. מי שיודע לגלול בטלפון ולחפש בגוגל, בעצם כבר יודע כמעט כל מה שצריך. ועכשיו לשאלת $1,000,000, פרטיות. מה קורה עם התמונות שלנו? מי יכול לראות אותן? שאלה קריטית. אז ככה, יש 2 אפשרויות עיקריות. שירותי ענן כמו גוגל תמונות הם מאוד נוחים, אבל זה דורש להעלות את התמונות לשרתים חיצוניים. לעומת זאת, תוכנות שמותקנות על המחשב האישי שומרות הכל מקומי, מה שנותן פרטיות מלאה. הבחירה בסופו של דבר היא אישית. ולבסוף, החשש האחרון, אבל בהחלט לא פחות חשוב, כמה כל התענוג הזה אמור לעלות לנו. וזאת אולי ההפתעה הכי טובה. כלים עוצמתיים להפליא, כמו הגרסה הבסיסית של גוגל תמונות למשל, מוצאים לגמרי בחינם. אז איך חווים את הקסם הזה בפעם הראשונה? בואו נראה איך כל אחד יכול לעשות את זה בעצמו, ממש עכשיו, בפחות מדקה. אוקיי, אלו 3 הצעדים הפשוטים. פותחים את אפליקציית התמונות הרגילה בטלפון, מוצאים את זכוכית המגדלת של החיפוש, ומקלידים מילה אחת שמתארת זיכרון כלשהו. וזו הנקודה המכרעת. הרגע הזה של הגילוי. התחושה הזאת שמבינים שכלי כל כך חזק היה זמין לנו כל הזמן הזה, ורק חיכה שנשתמש בו. וכאן אנחנו נשארים עם שאלה אחת שמעודדת לפעולה, ומחזירה אותנו למה שבאמת חשוב. כל הזיכרונות היקרים שלנו שמחכים להתגלות מחדש. אז איזה זיכרון יקר תבחרו לחפש עכשיו?